שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 באוקטובר 2016. שבת שלום לכולם. אפילו שזה יום שבת, יש ליום הזה אנרגיות של תחילת שבוע. יום מאוד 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 עמוס באנרגיות זכריות, תלאיות, במרובה לאורנוס, במרובה לפלוטו, הירח התלאי עושה היום, וזה זמן שאנחנו צריכים מאוד לשים לב, לא להיחפז, לא לומר דברים שאנחנו נצטער עליהם אחר כך, לא להיכנס לסכסוכים, למריבות, לא להיות מלחמתיים מדי, לא להיות אגרסיביים מדי. היום, במיוחד התקשורת שלנו, יש מרובה בין מרס למרקורי, בנוסף להכל, המילים שלנו יכולות להתפרש לא נכון, אנחנו יכולים לפגוע באנשים בלי להתכוון, ויכולים להיכנס לאימותים שלא לצורך. אז הדרך לעבור את היום הזה, את יום השבת הזה, הוא ברוגע, הוא ממש כאילו להכניס את עצמכם למוד של זן ולא לתת לרגש המלחמתי הזה או לרגש העצבן שיכול להיכנס מבחוץ לחלחל פנימה. זהו פחות או יותר להיום. ההשפעות של השמש מול אורנוס עדיין משפיעות ורק מוסיפות לכל מה שאמרתי. אנחנו יכולים להיות לא מספיק רציונליים ויותר מדי נחפזים קדימה, יותר מדי אימפולסיביים, ושיקול דעת, זאת מילת המפתח ליום השבת הזה. אז תודה רבה שהקשבתם, ושיתחיל לנו שבוע מצוין. להתראות.